הגענו ליום שאם את נאנסת, זו אשמתך. זה לא כאילו יש, נניח, אנס בכל הסיפור הזה, שהוא בא ונקע והשפיל. את נאנס, וזו אשמתך, גברת. כאילו, תראי את המחשוף שלך, תראי את השורץ הזה. תגידי, את לא מתביישת? את הולכת ככה ברחוב, ואת ממש מתחננת לזה. חוץ מזה שכבר הזדיינת פעם, לא? אז מה זה משנה עוד פעם אחת? תחייכי כשאת מסתכלת אליי. למה את לא מחייכת? היי, בובה, מותק, חמודה, חתיכת שרמוטה מזדיינת, למה את לא מחייכת? לא נאה לך? זה לא! זה לא! עם החוויה של שושן, כמעט כל אישה יכולה להזדהות. מאות נשים ונערות יצאו לרחובות, כל אחת עם הסיפור שלה שמניע אותה לפעולה. גם אני אחת מתוך אחת! גם אני אחת מתוך אחת! אני לפני חודשיים הגשתי תלונה על תקיפה מינית, והשאלה הראשונה ששאלו אותי בחקירה זה מה לבשתי בעת התקיפה. כל יום אני מבינה למה אני צריכה את הצעדה הזו. כאילו במבטים שאני מקבלת, או בהערות שאני מקבלת. כי אישה טרנסית, אז ההטרדות היומיומיות באות מאוד באופן של, של זה מוזר, אז זה ענייני. חשוב לי להיות פה, כי אני חושב שהמאבק הגאה הוא חלק מהמאבק הפמיניסטי. זה לא עניין של סולידריות, זה נטו עניין של חלק. נמאס מהתרבות הזאת שכל אחת שעוברת אונס מתחילים לנתח מה היא לבשה ומה היא עשתה ואיך היא התנהגה, ואולי זה בכלל הגיע לה. ארובה לבושה, לסוכר היא הפגישה! אנחנו נתפסות כזונות מעצם היותנו עולות מברית המועצות, כזולות יותר, כניתנות לקנייה. יש הצטלבויות שמתרחשות במפגש בין סקסיזם וגזענות. רוסייה ולא נותנת, למה מי את חושבת שאת? סוף סוף אני כאילו לא מרגישה לבד, שאני לא הפמיניסטית הפסיכית היחידה. אף בגד הוא לא הזמנה לאונס! אף בגד הוא לא הזמנה לאונס! אף מחטוף הוא לא הזמנה לאונס! צעדת השרמוטות נפתח שופר לנשים עם מגוון זהויות. גם הסביבה ברובה הביאה תמיכה במסרים של המצעד, גם אם תוך הסתייגות מהלבוש הפרובוקטיבי. הטרדה מינית זה דבר מאוד לא מקובל עליי. זה דרך לגיטימית למחות נגד זה? זה קצת פרובוקטיבי, אבל בסדר. הנושאים שאתם מעלים פה רלוונטיים בכל מקום בעולם, בכל אוכלוסייה שקיימת, כי זה דברים שקורים בכל מקום, ואין אוכלוסיות שנקיות מהדבר הזה. אבל אני לא יודעת אם זאת הדרך. זה כבר לא מימים האלה, אלא זה כבר דבר ישן ש... מאשימים את הבנות, את הנשים, והופכים בעצם את הקורבן לאשם. זה דבר פסול, וצריך לגמור עם זה. צעדת השרמוטות שלפני 4 שנים, כשהתקיימה לראשונה, נתפסה כהפגנה שולית ורדיקלית, חדרה השנה אל לב המיינסטרים. מאות נערות ונשים שלא שותקות להאשמת קורבן וסקסיזם, זכו השנה לסיקור תקשורתי נרחב. בהחלט מעורר תקווה. עבודה הסיזיפית של המאבק הפמיניסטי שלנו, אף אחד לא יבוא להציל אותנו. בוא נהיה גיבורות של עצמנו ונרים גם אחת את השנייה. תודה ענקית למארגנות.